אנחנו בתרגול של יום ראשון בבוקר, זה כיף לנו ביחד. אנחנו נתרגל מדיטציה, נחזור לשורשים שלנו, תשומת לב, כזה פשוטה, יציבה, תחילת שבוע. נתרגל משהו כמו 20-25 דקות, ואחר כך נחזור בחזרה ונדבר קצת ונראה מה נולד מתוך זה. כל הזמנה ככה באמת להתארגן במרחב, לסדר את הגוף. אם צריך לתמוך בגוף באיזשהו אופן, ברכיים או בגב, זה ייקח לנו רגע לבדוק איך הגוף הבוקר. וגם לשים לב לזה שהישיבה היא לא משהו אוטומטי, אלא איזה תשומת לב אם הגוף זקוק למשהו כרגע, אם יש איזה מקום שצריך תמיכה. יש איזו נטייה כזאת להתיישב, ברגליים מסוכלות, גב זקוף, לפי ההנחיות. זה טוב שיש לנו הנחיות, אבל גם לבדוק איך הגוף הבוקר, מה צריך כדי לשבת ביציבות מסוימת וגם בנינוחות. על כרית או על כיסא, במזרון, כל אחת איך שהתארגנה לה לשבת. ככה באופן טבעי העיניים נעצמות, אם זה מתאים, לעצום עיניים. זה לא חובה, אם לא מתאים מאיזושהי סיבה אפשר להשאיר את העיניים מעט פקוחות, כמו להניח את המבט מלפנינו. הסיבה שאנחנו עוצמים עיניים בתרגול היא כי חוש הראייה הוא יחסית חוש דומיננטי, לוקח הרבה מהקשב שלנו. אז אם עצימה את העיניים, המבט מופנה פנימה אל תוך הגוף. ממש כמו לסובב את העדשה מבחוץ, פנימה. רק התנועה הזאת פשוטה. נמעט את הקצב והעצירה, בוקר יום ראשון, עם הצלצול, שמסמל לנו את הכוונה לתרגל כרגע. אפשר להביא הכרת תודה עמוקה לזמן שאנחנו מקדישות. לטובתנו, לטובת אחרים, נעמיק עוד ועוד את התרגול. נפגוש את עצמנו הבוקר. האיכות העמוקה הזאת של הכרת תודה על כל מה שמאפשר המפגש הזה להתרחש. דברים פשוטים כמו קורת גג מעל הראש, סביבה שמאפשרת, הגוף שמספיק בריא כרגע כדי לשבת ולהקשיב. טכנולוגיה,
התרגול הזה שהתגלגל אלינו במשך אלפי שנים. רק להכיר בזה. רק להכיר בכל כך הרבה דברים שתומכים ברגע הזה. אפשר ולשים לב מה שלום הגוף הבוקר. יש איזושהי מידה של סקרנות ופתיחות. רגע לסרוק את הגוף, תחושות קיימות בו. אזורים שמושכים יותר תשומת לב. מפגש עדין, בלי לתקן, בלי לשפוט את התחושות או את עצמנו. רק לפגוש בעדינות את מה שמגיע מרגע לרגע. אם שמנו לב לאיזה מידה של מתח בגוף, או איזו אי נחת, כל תחושה. זה הרגע הזה שבו שמנו לב לאיזה קיבוץ, או מידה של סבל בתוכנו. אפשר באותו רגע גם לבחור, לרכך, להרפות כמה שאפשר. בתוך הגוף נשימה. הפלא הזה. חדבת אדם נושמת. תוך גוף. להיזכר בפשטות הזאת. פשוט להיות חיה כרגע. שאיפה, שים לב לאוויר שנכנס. ממש עושה את הדרך שלו מהאף אל בית החזה, דרך הגרון, ואל הבטן שתרוממת ומתרוקנת. כל שאיפה, בנשיפה התרוקנות. ושוב שאיפה ונשיפה, מעגל אינסופי.
בשאיפה אפשר להיזכר, אני כאן. באיזה מידה של שמחה, נוכחות, נשימה, שמחה פשוטה של קיום אנושי. ובנשיפה לנוח פנימה, או להישען על הגלים האלה של הנשיפה והשאיפה. יש להתרסל לגלים האלה, לתנועה הזאת בתוכנו. נמחה כמה דקות אל תוך התרגול, נשים לב, קשב נודד לכל מיני סיפורים או תכנונים, עבר או עתיד. שמגיעים כל מיני אורחים לתרגול, לעייפות או איזו השתוקקות למשהו שיקרה או שיפסיק. אולי איזה אי שקט. אין צורך לעשות עם זה שום דבר. או שהאורחים באים והולכים. ממש להניח למה שבא לבוא, למה שהולך ללכת. לחזור לאורגן של הנשימה שוב ושוב. משנה כמה רחוק הקשב נדד, משנה הרגע הזה שבו שמנו לב. יש רגע מבורך של מיינדפולנס טהור. שמתי לב, אני חוזרת הביתה אל הנשימה. היזכרות פשוטה, זה הכל. מתגלה לי בתוך המרחב הזה של העצירה וההתבוננות, בנשימה. רק לשים לב מה נפתח מרגע לרגע. אני שמה לב למשהו שלא שמתי לב קודם. אולי יש איזו סערה פנימית, אולי נינוחות. אולי יש כל מיני תנועות של
נעים ולא נעים. אני רוצה לאחוז במשהו שיישאר, להדוף משהו לא נעים. אנחנו רוצות להתקרב בעדינות ולהכיר. להכיר את התנועות האלה, את הגלים האלה. נשים לב לנטייה הטבעית. לעשות עם זה משהו. אנחנו רוצות לטפח נוכחות מסוג קצת אחר. מתוך סקרנות ופתיחות. ישיבה יציבה עם מה שבא ומה שהולך. במחשבות לבוא וללכת. ושמנו לב שאנחנו בתוך איזה סיפור. קשב נדד לכל מיני אזורים מרוחקים מהרגע הזה. עבר, עתיד, דאגות, ציפיות. לא להיאבק. רק שוב ושוב. להחזיר את הקשב הביתה אל הנשימה ולהיזכר. אולי יגיעו כל מיני גלים של רגשות. אין צורך לעצור את הגלים. רק להניח להם לבוא וללכת. צלילים משתנים, תחושות גוף משתנות. בתוך התרגול הזה של תשומת לב, אפשר גם לראות שהכל משתנה מרגע לרגע. תחושה שהייתה בהתחלה השתנתה. אולי לא נעלמה, אולי התגברה, אולי נחלשה. המחשבה הזאת שהייתה לפני כמה רגעים, איפה היא עכשיו? שמתי לב למידה של איזה אי נחת בתוכי.
מידה של סבל. אז הבודה מכוון אותנו לשים לב. איפה שישנו סבל, כנראה שנאחזנו במשהו. משהו שצריך להשתנות או להישאר או לעבור. משהו שצריך לקרות בתרגול הזה, או להאחזויות האלה, ומרחיקות אותנו ממה שקורה, מייצרות עוד סבל בתוכנו. ככה זה עכשיו. טיפה ונשיפה. נחזיר פשטות. נחזור לעוגן שלנו. הרבה יותר פשוט ממה שנדמה. לעשות צעד קטן. ולהיזכר. שאיפה, אני שמה לב שאני שואפת. נשיפה, אני שמה לב שאני נושפת. זה הכל. אם צריך מדי פעם, אפשר להתייצב מחדש בתוך הגוף. לשים לב שלא התקשינו מדי, שלא ככה נשמטנו אל תוך התנוחה. למצוא מחדש את היציבות. זו תנועה ממש קטנה בתוכנו. בתוך השקט הזה, בתוך העצירה, בתוך ההתבוננות. מה עוד מתגלה?
כל זה נרגיש את הלב. להיזכר שאנחנו ביחד, לב פתוח, שיש אנושיות משותפת לכולנו, ואנחנו חולקות אותה, כאן בתרגול ובחיים. להרגיש את הלב כשהוא נפתח, מחובר. מתוך הלב הפתוח והנציבות, והנוכחות המיטיבה. אפשר גם לשלוח ככה כמה איחולים של טוב לב, של מטה. בבוקר הזה, בתחילת השבוע הזה. ממש לברך את עצמנו. שנדע שלווה ושמחה. שנהיה מוגנות, פנימית וחיצונית. שליבנו יישאר פתוח, גם לנוכח סבל וכאב. שנדע חמלה, רכות. ממש לתת לגוף וללב להיספג. האיכויות האלה כל כך מבורכות ומרפאות. ניקח עוד כמה רגעים של ישיבה שקטה, עם הנשימה, עם הכוונה של הלב. ולקראת סיום, להזמין שוב הכרת תודה עמוקה. מובן מאליו, לעצור, להתיישב. מהיותי מה שיש. לא תמיד קל, לא תמיד נעים. נביא הכרת תודה על הכוונה הזאת. להכיר לעומק, להתקרב, לטפח איכויות מיטיבות. להשתחרר מסבל, כמו שהבודה כיוון את התרגול. לשחרור מסבל, ולחופש עמוק. לקחת שאיפה עמוקה על הגוף ולבטן, להתמלא באוויר. נשיפה ארוכה. ועוד שאיפה עמוקה. נשיפה ארוכה. גם יציאה מהתרגול, לעשות אותה בעדינות.
בהדרגה, לשים לב מה קורה לנו לקראת סיום, שזה תנועות או רצונות שעולים, או כל מיני תחושות עם סיום התרגול. נקשיב ביחד לצליל של הקערה, נעשה את הדרך ממש בעדינות החוצה לאט לאט, כל אחת בקצב שלה. שפשט את הידיים קצת, לחמם אותם לאט לאט, נניח על העיניים ועל הפנים. צריך לתת לפנים איזה ליטוף טוב. ולהימתח קצת. להזיז איזה איבר שנרדם, ככה קצת להניע את הגוף. Welcome. נפתח לשיתוף, אני אקריא רגע זה ככה קטע קצר מהספר של ג'ון קבט-זין, שהוא ספר נפלא נפלא. באשר תלכו שם תהיו. ג'ון קבט-זין היה רופא, הוא אחד מהאנשים שהביאו את המיינדפולנס למערב. זה ספר מתוק עם קטעים ככה קצרים ויפים. הוא אומר ככה: מודעות קשובה, מיינדפולנס, היא צורת אימון בודהיסטית עתיקה, בעלת רלוונטיות עצומה לחיי ימינו. אין לכך כל קשר לבודהיזם כשלעצמו, או לאימוץ זהות ואורח חיים בודהיסטים. יש לכך קשר עמוק להתעוררות ולחיים בהרמוניה עם עצמנו ועם הסביבה. היא עוזרת לנו לבחון את מי שאנחנו, לאתגר את האופן שבו אנו רואים את המציאות ואת מקומנו בה. היא מטפחת בנו הוקרה כלפי מלאותו של כל רגע בחיינו, ויותר מהכל, היא מאפשרת לנו לחוש חיבור. ממשיך פה עוד, אולי אם ככה נרצה, אולי נקרא עוד קצת, אבל הפשטות הזאת של לחזור רגע לאיכות הזאת של מודעות קשובה, משהו פשוט כזה. אני מוצאת את הפשטות כאיזה משהו מאוד משמעותי בחיים שלפעמים נחווים, מאוד מורכבים. אז נשמח ככה לפתוח כזה, אם יש משהו שרוצה להיאמר מתוך התרגול, איזה חוויה, איזה משהו שעלה, איזה אתגר, קושי, כל דבר, איזו תובנה שהגיעה פתאום, משהו נפתח. אולי תעצרי את ההקלטה? אני אעצור את ההקלטה בשביל השיתוף, בטח.